מתן, בוא נלמד עכשיו קצת מילים? אוקיי, בוא נדליק את המכשיר למידה. תעמוד ליד השולחן. שלום, נתחיל לשחק וללמוד. לא, הדלקנו. עכשיו בוא תבחר כרטיס. מה זה הכרטיס הזה? מה אתה רואה עליו? פרחים. פרחים. בוא נראה אם אתה צודק. פרח. פרח. צדקת. אתה הופך אותו? איזה עכשיו? מה אתה רואה עכשיו על הכרטיס? עץ. עץ. ענבים. בוא נראה. ענבים? עץ. עץ, אתה צודק. נכון מאוד. ענבים. אתה לא צריך לשים באוזן, יש לך רמקול. אתה לא צריך לשים את זה ליד האוזן. לא צריך לשים ליד האוזן, יש רמקול. עכשיו בוא נבחר את הכרטיס הזה. מה יש לנו כאן? חתולי. חתולי? בוא נראה אם אתה זה צודק. חתולי שמה. חתול שיש לך בבית. קדימה, בוא נראה אם אתה צודק. חתול. נכון, זה חתול. אוי, איך הוא מיילל לחתול? בוא נשמע עוד הפעם איך הוא מיילל. תלחץ על הכפתור. חתול. כל הכבוד. בוא נבחר כרטיס אחר. מה יש לנו כאן? מה זה? מה זה? בוא נבדוק, תכניס את הכרטיס, נגלה מה זה. מה זו החיה הזו? תרנגולת. אוי, תרנגולת. תגיד תרנגולת. אבב. כלבלב? בוא נראה אם אתה צודק. כלב. כלב. נכון מאוד. עכשיו נבחר מהסדרה של המכוניות והכלי תחבורה, הכחולים. לא זו הכרטיס. נא להכניס כרטיס. אתה לא הכנסת כרטיס? אז תקשיב למה שהיא אומרת לך. בוא נראה. מה הכנסת עכשיו? מה זה שם? אוטו. אוטו? בוא נראה. ניידת משטרה. ניידת משטרה. ניידת משטרה. נכון. בוא נבחר עכשיו משהו אחר. נבחר קלף אחר. בוא נבחר את זה. מה זה? מה זה? מה זה? אופנוע. אופנוע. מתן, עכשיו אנחנו נעבור ללמוד עברית ואנגלית ביחד. בוא, תנסה עכשיו להכניס כרטיס ונראה. איזה צבע זה בתמונה? כחול. וואו, תנסה שוב. היא אמרה לך גם בעברית וגם באנגלית. כחול. לא. בלו. בוא, בלו, נכון מאוד. אתה רוצה להפוך את השני? איזה צבע זה? ירוק? בוא נראה אם אתה צודק. ירוק. גרין. גרין, תנסה עוד הפעם. רגע, תקשיב שוב, תנסה שוב. אתה אמרת יפה, אבל תקשיב לפעם נוספת. ירוק. גרין. כל הכבוד. שחור. שחור. חור. נכון מאוד. עכשיו אנחנו נשחק במשחק מציאת כרטיס. משחק מציאת כרטיס. כך. לפני שנתחיל, יש לפרוס את כל חכה. על השולחן. חכה. בסיום, יש ללחוץ על כפתור בחירת משחק כדי להמשיך. חכה. עכשיו בוא נראה איזה כרטיס אתה צריך למצוא. בסדר? מצאו את הנה, הכרטיס. תקשיב. אוטובוס. אתה מוצא את האוטובוס? בוא נראה. בוא נראה אם מצאת נכון. לא, זה לא הכרטיס הנכון. מצאו את הכרטיס. זה לא הכרטיס הנכון. מתן, איפה האוטובוס? נמצא את הכרטיס של האוטובוס. בוא נראה. כל הכבוד, זה אכן הכרטיס הנכון. כל הכבוד. עכשיו נכבה את המשחק כי סיימנו. נכון? זהו להיום. להתראות.